עכשיו החזירים מירושלים מענים אותי בזמן שהם שוכבים במיטות שלהם, החזירים האלה, וישנים ונחים. אני קופא בגינה, קפוא מקור ועם ניירות אלומיניום, ומתגנים לי את כל המוח החזירים האלה עד עכשיו. ככה כל המוח, יימח שמה, בשעה 4:19 בבוקר. גם אתמול כל היום וגם היום כל הלילה, החזירים יעודים, רשעים, אכזרים. ושפלים רוצים לחלוב ממני זרע שאני קפוא מקור, שוכב בחוץ בחצר, הפליצות החזירים האלה מטומטמים, ימח שמם ושם זכרם, חיות עדה מטונפים, והם מונעים ממני לישון ונושאים לי מכות חשמל בתוך המוח החזירים האלה. ככה פליצות בני פליצות כל איזה 10 שניות, ותקירות כואבות בעברי הגוף, איפה שהשבבים הכושלים שלהם תוצרת ישראל נמצאים, בשתי הברכיים, בפי הטבעת, בשתי הבוענים של הרגליים, באצבע האמצעית של רגל ימין, בעצם החזה, בכל המקומות שפירטתי, ימח שמם ושם זכרם, חזירים בני חזירות. עוד פעם, השעה 4:20 בבוקר יום רביעי 26 באפריל שנת 2023, וסרטונים ששמתי בעליה מלפני שלוש שעות עד עכשיו לא עלו באינטרנט, 100 מגה, יימח שמם, כאילו 100 מגה, שעשיתי בדיקת מהירות, זה היה 20 מגה, זה השוטרים המטומטמים, לא חברת בזק, שהפכו גם את המהירות של המחשב שלי, מ9 שניות לדקה וחצי, קופים את השגיאות כתיב שלהם, בכל מקום החזירים, לחזירות המטומטמים, על היהודים, טמבלים, יימח שמם, ושם זכרם, חיות האדם בהמות גסות, הם חושבים שהם איזה אימפריה ומעצמת הייטק המטומטמים האלה, פעילים בחנות חרסינה, עם אח שמה מפגרים.